האם אתם חשים שאורכם בוער, צורב או מיובש מעבר לרגיל? אדומיות וגרד בפנים, תחושת הקצוצים, יובש, כילופים, אור מודלק, שמוני ומיובש, כל אלו עשויים להצביע על ליקוי במחסום ההגנה של אורכם. בין אם עשיתם שימוש יתר בסבונים, פילינגים, ערבוביה של חומצות או תכשירים קוסמטיים פעילים, ליקוי במחסום ההגנה של אורכם עשוי לגרום לחדירה רבה יותר של מרכיבים מזיקים, ובנוסף, עשוי להוביל לקצב עידוי מהיר של מים מפנים האור לסביבה החיצונית. והתוצאה, אור מיובש ומגורי אף יותר. נעים מאוד, שמי יפית כהן, מייסדת המרכז לטיפול ברוזציה. ואני רוצה לספר לכם על התכשיר הראשון מתוך סדרה של תכשירים שפותחו במיוחד לצורכי האור העדין, לשיקום מחסום ההגנה של האור ולהרגעת אור הדמומי. Skin Barrier Repair, סרום שיקומי מחדש בעל נוסחת חידוש ושיקום עוצמתית לליחוך, הרגעת האור והצעת שיקומו. התכשיר מכיל בין היתר חומצה היאלורונית בעלת משקל מולקולרי גבוה, הידועה כמשקמת מחסום הגנה של האור ומדכאת הפרשתם של מרכיבים מחוללי דלקת באור. ובנוסף, קומפלקס של מרכיבים מרגיעים. התכשיר אינו מכיל ביסום, צבעים, שמנים או חומרים משמרים מסוג פרוונים, הוא מתאים לכל סוגי האור ומיועד גם לשימוש לאחר טיפולים דרמו-אסתטיים הגורמים לרגישות מוגברת ולצורך ברמת לחות גבוהה. הסרום כליל אינו משאיר מעטה שמנוני, אינו סותם לכבוביות ולכן מתאים במיוחד למצבים של רוזציה ודמודקס, הידועים כמצבים בהם קיים ליקוי של מחסום ההגנה של האור. הוא ניתן לשימוש גם מספר פעמים ביום, ומותר גם לנשים הריוניות ומניקות. שימוש יומי ועל בסיס קבוע עשוי לשקם את אורכם, להרוותו בלחות, להרגיע אדמומיות ולהותיר את האור עם תחושת נינוחות. לשאלות נוספות על התאמת התכשיר, אופן השימוש וכיצד התכשיר עשוי לעזור לכם, מוזמנים ליצור קשר עם המרכז לטיפול ברוזציה.